ועכשיו, ספורט NWS. מגישים כתבי הספורט בחדשות NWS, אלעד שפירא ואלמוג דהן. שלום לכם, מה שלומכם, מה נשמע? ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לספורט NWS, הפודקאסט מבית חדשות NWS. אני אלעד שפירא ואיתי באולפן, אלמוג דהן, מה שלומך, אלמוג? כמו תמיד, ברוך השם, מה העניינים, אלעד, איך אתה? אני בסדר גמור, בוא תספר לי איך מכבי חיפה, אחרי... הפסד האליפות באופן רשמי. רשמי, זה אפשר לקרוא לזה. אנחנו קוראים לזה רשמי, למרות שזה עדיין לא רשמי, אבל זה, זה רשמי, זה בדרך לשם. התחושות במכבי חיפה? ודאי לא תחושות שמחות, תהיה בטוח, אבל uh, תשמע, זה, זה, היה, זה, היה, זה היה ברגליים שלהם. והם נראו זוועה פשוט, ואין מה להגיד, אין מילה אחרת לתאר את זה. אני חושב שדגו יצטרך uh, לקחת uh, בחשבון שנשאר לו. עכשיו כרגע נשאר לו רק את גביע המדינה ונגד נתניה ואין מה לעשות הליגה זה כנראה כבר סיפור גמור הוא גם מתכונן למשחק הבא בליגה נגד uh, בפלייאוף נגד uh, מכבי תל אביב משחק uh, העונה יש עוד כאלה שקוראים לזה העונה בבלומפלד, ובוא נראה, אולי שמה דווקא הוא לא יצא לך להפתיע, לא יודע, איך תדע. אז מי שלא שמע, מי שלא ידע, מכבי חיפה הפסידה לבני ריינה 2-1. לא, אני לא מדבר על uh, המשחק שהיה לפני שלושה שבועות, אני מדבר על המשחק בפתיחתו של הפלייאוף העליון. שוב, אותה תוצאה, 2-1, בני ריינה, הכבשה השחורה, הביסה, מבחינת היכולת, לא מבחינת התוצאה, כי 2-1 עדיין לא דבוסה, את <אח> הקוף הירוק, פעמיים בתוך כלום זמן. מכבי חיפה נראתה רע להחריד. וואו, זה היה משחק קשה לצפייה. לגמרי. חייב לומר לך איך אני רואה את פני הדברים. מכבי חיפה בחודש האחרון התעסקה בבתי הדין, הורדת הנקודות, החזרת הנקודות של מכבי תל אביב, למה לה החזירו, למה לנו לא, כל מיני ציוצים, כל מיני סטורים, כל מיני דברים שלא קשורים לכדורגל. מה שמכבי חיפה שכחה לעשות זה לשחק כדורגל. נקודה אחת מתוך תשע אפשריות במשחקים האחרונים, הפסד לבני ריינה כפול פעמיים, תיקו מול הפועל תל אביב, אני מזכיר גם את התיקו מול הפועל חיפה, ניצחה את הפועל חדרה, גם זה אה בקושי 1-0 במשחק לא כזה גדול, מכבי חיפה לא פה. ושכחת לציין, הפסד ביתי ראשון בליגה, כן, הפסד ביתי ראשון בליגה מאז מאי 22, מאי 2022, שזה קרוב לשנתיים, לפני שנתיים, זה... אתה נותן פה תוצאות שאני רואה דווקא, לא רציתי לקטוע אותך, רציתי לתת לך להמשיך ברצף שנתת, של המשחקים, של התוצאות גם כדי שהמאזינים שלנו באמת ידעו באיזה תוצאות מדובר. אני חושב שנקודת המפתח הייתה דווקא הדרבי, כי בדרבי התגלו כל הליקויים של מכבי חיפה, שהיא מגיעה לחוסר האיכות אולי בחלק הקדמי בהתקפה, העומס, העייפות. חוסר הניסיון אולי של דגו על הקווים, חוסר הביטחון שלו אולי בחילופים מבחינת ניהול המשחק וזה דברים שהלכו והתקדמו כמו זה, זה הלך ונשא פירות כמו שאומרים. אתה רואה את זה גם בצמד המשחקים מכבי חיפה לא הרשימה אבל הייתה יחסית טובה נגד פיורנטינה אבל זה משהו אחר זה level אחר וזה צמד המשחקים היחידים שבהם אתה יכול להגיד מכבי חיפה עוד איכשהו הרשימה בליגה חושך מצרים ואנחנו מתקרבים לפסח בצעד הענק, ובאמת זה חושך עצום, כאילו, ב ביכולת, ברמה, אתה רואה שאלף ואחד דברים סובבים סביב מכבי חיפה, והיא לא מצליחה לקום מהקרשים, דווקא אחרי שהיא צמצמה פער של עשר נקודות, והצליחה באמת לחזור ל ל לחיים. היא כנראה מאוד התגעגעה כן, על לעשר כן. נקודות, אז הנה, זה, זה חזר. זה חזר, כן. קאמבק. קאמבק, רק שהפעם, אלעד, בשונה ממה שהיה לפני שלושה חודשים, יש לנו עוד 27 נקודות בקופה. היא לא תצליח למחוק את זה בחיים. וזה קשה מאוד, בלתי אפשרי, כן, קשה מאוד, אני לא אוהב להגיד קשה בלתי אפשרי, כי הכל אפשרי, הכל דינמי, אבל כמובן זה כבר... 99.9, זה לא מציאות. זה סגור, 99.9, זה סגור גמור, וחבל. מכבי חיפה היחידה שירתה לעצמה ברגל זו מכבי חיפה, והיא היחידה שהכשילה את עצמה, ו... ברור, היא התעסקה בדברים שלא קשורים לכדור. נכון. נקודה. נכון, בפרט בתקופה האחרונה. דיברת נכון. על מסי דגו, אמרת חוסר ביטחון, אני רואה קיבעון. המאמן מקובע לשיטת משחק ספציפית, הוא לא זז ממנה מן השמאלה. גם. די, נכון. מספיק עם הדבר הזה. נכון. מה אתה לא מבין? זה לא הולך, זה לא עובד. זה כמו ילד קטן שיגע במשהו חם או משהו חריף, הוא ילמד אחרי פעם-פעמיים. דגו לא מצליח ליישם את הדבר הזה אצלו. במוחו, הוא פשוט ממשיך לעשות את אותה טעות. עוד משחק ועוד משחק ועוד משחק. שים לב, יש שחקנים שנעלמו. אתה יכול להסביר לי איפה פיינגולד? אתה יכול להסביר לי טובה. למה טובה. אדון עבדולאי סק, שמשחק בצורה זוועתית מהרגע שהוא חזר מאליפות אפריקה, למה הוא בנקר בהרכב? מצד שני, לורנצו שימיץ לא בהרכב. למה? כי הם רבו? אתה החלטת את מסייד אגו שמי? מי צדק סק? שימיץ השם? למה? אז כן. בוא תסביר לי למה שמיס לא משחק. אני לא מבין את כל הדברים האלה. מה קורה עם רפאלוב ומה העייפות שהוא מושלם. בנוסף לכך, כן, כן, נכון, דיברנו על זה בדרכנו לכאן לאולפן. נכון, רפאלוב כן. חודשיים לא משחק. כן. כמו שצריך, הוא על המגרש. גם הגיל שלו וגם הפציעה, נכון, נכון. הכל בסדר, הבנו. אני לא פונה לרפאלוב עכשיו, אני פונה לדגו. תוציא אותו, תוציא אותו, הוא <laughs> לא חייב <laughs> לפתוח. נכון. הוא לא חייב לפתוח. זה מה שבא להגיד, זה מה שבא להצביע בדיוק אתה נוגע באותה נקודה, מה שאני אמרתי קודם על ניהול המשחק, שאולי בניהול המשחק, בפרט בתקופה האחרונה, זה משהו שדגול קצת כשל בו. ובסדר, זה משהו שקורה למאמנים, אבל לא בצורה מגמתית, כמו שזה קורה במכבי חיפה. חבל מאוד שזה הגיע עד השלב כזה, שכבר במחזור ראשון של פלייאוף עליון, במקום להשיג שלוש זה נקודות. זה גמור. וזה גם, כן, נכון, אני מאוד. אגיד לך איך אני רואה את, ה, את המשחק של אתמול, הוא החזיר אות כן. לתקופה שלפני לפני ברק בכר. כך זה היה נראה. אתה מדבר על התקופה של מרקו לפני בלבול? לפני השלוש אליפויות yeah. של yeah. בכר, כך מכבי חיפה הייתה משחקת. הייתה מדשדשת, פעם מנצחת, פעם תיקו, פעם כן, פעם לא, פעם למה לא. אתמול האוהדים שרקו בוז, זה הרבה זמן לא קרה בסמי עופר. עבד אולי סק, דיברנו עליו מקודם. אתה מרשה לעצמך ללכת לאוהדים, לריב איתם? אתה שמעת את התגובה של מסי במסיבת עיתונאים לאחר לא, המשחק? לא, אתה לא יודע לא, מה הוא אמר? אז בוא אני אומר? אגיד לך מה הוא אמר. תגיד לי מה הוא אמר. לא, לא כך פני הדברים. הלוואי שהיו לי עוד עשרים שחקנים כמו סק. תגיד לי, אתה מאמן מכבי חיפה. תגנה את זה. הוא הולך לריב עם האוהדים. הוא התחיל להסביר, זה לא בדיוק מה שהיה נראה לעין. אני מזכיר שגם סק רב עם איש צוות כן. מבני ריינן. נכון, הוא, נכון, הוא מרשה לעצמו ברמות... חד משמעית הוא לא היה מרשה לעצמו מול אף מאמן אחר. למה מול דגו? כי דגו, לאחר המשחקים שמכבי חיפה מפסידה, הוא עושה תיקו, הוא לא מבקר את השחקנים שלו. יכול להיות, הוא זה... הוא מגבה אותם, סליחה, הוא מגבה אותם אובר על המידה. אין מה לעשות, תמיד הוא אומר את זה, שמת לב? אין מה לעשות, ממשיכים? אין... יש מה לעשות, יש מה לעשות. למה שלא תעמוד מול המצלמה, או מול המיקרופון, ותגיד את הדבר הבא. השחקנים שלי שיחקו איום ונורא. זה לא מקובל לא, עליי. לא, הוא לא יכול להגיד כזה דבר. הוא תקשור. יכול להגיד דבר כזה, מצטער. הוא לא, יכול לא, להגיד לא. כזה לזעזע אותם כי ישע... הם ישנונים. לא, לא. אין להם שום חשש ממסיידגו. שום חשש. חשש. אתם צריכים לבוא, להיות אמיתיים. אף מאמן לא יגיד כזה דבר. אתה לא יכול להוריד מורלית את כן? הפתרון של השחקנים. תבדוק שבחם. ותראה שהוא לא, מאמן. ממיל... לא, אתה... לא, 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 אתה... לא, אני מצטער. תבדוק, תראה שיש מאמנים שאמרו את זה. יכול להיות, אבל... אתם זה... חייבים להבין. אני אומר, אתם חייבים. כי דיברנו על זה לפני, פה okay. גם שיפר הטכנאי וגם אתה, okay. צריכים להבין שמכבי חיפה בעונה הזאת חזרה לאחור. היא לא אותו דבר. נכון, היו דברים יפים בעונה הזאת, אבל המ... הקבוצה הזאת, המועדון, משהו שם mm, חורק. ושלא יספרו לי סיפורים, ולא לדבר איתי על הגביע, אנחנו נדבר תכף על הגביע, אבל לא להגיד okay. לי, זה מה שנשאר, עכשיו נתרכז בגביע. שלילי באזנתי, מכבי חיפה היא לא קבוצה של גביע, בואו נודה על האמת. זהו, אתה עכשיו. ש... בגביע, קודם כל, כמו שאמרנו בדרך לכאן, בין היתר, הכל יכול להיות. גביע המדינה זה גביע המדינה. זה. אמרנו, לדרבי יש חוקים משלו, ולגביע חוקים משלו. תשמע, אה... לגבי מה שאמרת על דגו, אני לא מסכים באופן נחרץ, כי גם אם ראית מקרים של מאמנים שבאים לתקשורת בגלוי ואומרים, השחקנים שלי שיחקו איום ונורא, זה כמעט ולא קיים. זה אולי מקרים בהם המאמן מתעצבן, ואתה יודע, ומגיע למצב של כבר אפיסת כוחות. הוא אולי גם בלהט הרגע כבר נפלט לו כבר דבר כזה מהפה, אבל לכתחילה, מה, מה, מה התחלה לבוא ולרצות להגיד כזה דבר, אני חושב שמורלית זה פוגע בשחקנים, זה משהו שהדובר גם מה? היה כועס עליו. אז מה? לא, אתה לא יכול לפגוע מורלית ב ב בשחקנים. אין מורל גם ככה. לא. כבר אז חודש מכבי התחלפה לא בעניינים. אז, אז להפר, נכון, בסדר, אז לעשות יותר גרוע. אי אפשר לעשות יותר גרוע. אפשר, אפשר, אפשר לזעזע את המערכת, צריך לזעזע דברים, הוא לא, לא מזעזע. לא דרך התקשורת. למה סק לא יושב בחוץ? אין בעיה, לא למה דרך או או אומר או אה. איתך, כל, כל מה שאתה אומר כאן אני מסכים איתך, אלעד, לא דרך התקשורת, אבל באמת, יש דברים, אלעד, שאנחנו צריכים להבין. מאמן טוב יודע להעביר את המסרים שלו דרך התקשורת. ברק בכר היה אלוף בזה. נכון. אלוף אבל בזה. אבל הוא לא היה מתבטא במילים. הוא כן שני. היה, הוא כן היה, לא. שהוא משחקים לא טובים, הוא היה אומר, לא זה לא מקובל. שואר, אולי זה? זה לא מקובל, אבל לא, לא היה מתבטא במילים. שחקנים שלו שיחקו טוב? למה, מה הבעיה במחקר שלו שיחקו טוב, אבל להגיד באופן אחד, השחקנים שלי שיחקו איום ונורא. למה אם עכשיו אתה אחראי על משהו, אם אתה מפקד, מנהל, מנכ"ל, נשיא, לא משנה מה, יש תחתיך אנשים, הם מצפים לשמוע ממך את האמת. גם אם האמת קשה, תבוא ותאמר אותה. אל תסבן אותם ואל תשחק איתם משחקים. אף אחד לא אומר לסבן. כי, כי מסיידגו מסבל. מסיידגו מסבן. אין מה לעשות, ממשיכים. אני מס לך לשמוע את כל המשפט שלו, כל הרעיון שלו, אין מה לעשות, ממשיכים. אין מה לעשות, ממשיכים. יש מה לעשות. אתה מאמן, אתה צריך לטפל בזה. ואיפה אדון גל אלברמן? בוקר טוב, אלברמניהו. ולא, איפה הוא? איפה הוא? לא, לא על לא. הרעיונות. איפה הוא? איפה הוא? אתה רואה שכבר חודש הקבוצה לא משחקת, המאמן מקובע, המאמן לא זז סנטימטר ממה שהוא החליט, הוא עושה חילופים לא קשורים למציאות. זה המנהל המקצועי, לא? איפה אתה? אתה המנהל המקצועי. תבוא, תרענן את המאמן, תנער אותו אם צריך, זה התפקיד שלך. יכול להיות בקטע הזה של המאמן, אולי כן היה צריך לבוא ובאמת אולי לקחת אותו לשיחה או משהו כזה, לכמה שיחות אפילו, אני לא יודע, מה שנדרש שם, יכול להיות שזה גם קרה, אנחנו לא יודעים, כי אנחנו לא במכבי חיפה, אנחנו רק מסיקים מסקנות מפה, מהסטודיו הנחמד הזה. אני אומר את מה שאני חושב, אני לא מסיק מסקנות, אני אומר, איך אני הייתי מתנהל, איך אני הייתי מתנהג, איך אני הייתי מנהל את העניינים, אם אני הייתי שם. כן, אבל כל אבל אחד... אבל אני לא, שמה, שם, נכון, בדיוק. לא שם, אז, אז אני יכול אז לדבר. אז נכון, כן, בדיוק. זה <אז> מה שמותר אני, לי לעשות. נכון, אז, אז גם אני חושב שיש דרכים ויש דברים שאפשר להגיד, אה, כמובן דרך תקשורת, יש מסרים שאפשר להעביר לשחקנים גם דרך תקשורת, אבל לא בצורה נחרצת כל כך. אה, לגבי אלברמן, אלברמן הגעת בנקודה של אלברמן? תשמע, יכול להיות ש... תראה, בסופו של דבר להביא את השחקנים שמכבי חיפה הייתה צריכה להביא, הוא הביא. באמת? אני לא יודע, אתה בטוח בזה? שמע, הבאת את הישראלים הכי בחיים בשוק. את מי? את, סליחה, קני סייב וגדי קינדס, זה לא הישראלים לא. הבחיים בשוק. <laughs> כן, אבל אתה שוכח מי הלך. זהו, בוודאי. אני... זה לא התחליף. נכון. אבו נכון. פאני, אצילי, שרי. לכל אלה, עזוב, כל אלה, השחקנים האלה שמנית עכשיו, אלעד, עזוב, חוץ משרי שעזוב בינואר, כל השחקנים האלה היית צריך לדאוג עוד בקיץ, בחלון של קיץ. אתה בקיץ. יודע טוב מאוד, כי אתה, לא אתה הכתב המסקר, אתה יודע טוב מאוד שאבו פאני, אם היה מקבל עוד כסף, היה נשאר. אתה יודע את זה טוב מאוד, אתה יודע טוב מאוד ששרי ידעו את זה לא מעט זמן, שיש את הבעיה עם הבן שלו, הם חיכו לדקה 90 כדי לשחרר אותו בלי להיערך בהתאם. אתה יודע טוב מאוד, אצילי זה משהו אחר, הסכומים שהוא קיבל, זה סכומים מטורפים, אין מה לדבר. דרך אגב, גם אבו פאני, יכול להיות שאם הוא מציע לו שחרר יותר גבוה, אולי עדיין הוא היה רוצה לעזוב. לא, לא חושב. הוא היה מחכה להצעה יותר טובה מהקבוצה הזאת, להיות. ההונגרית. יכול להיות. אני לא יודע למה לא ניסו לשים את היד על נטע לביא, להחזיר אותו. ברור, למה לא ניסו 바... להביא... ברור. הביאו את תומר חמד. כן. שחקן בית, החזירו אותו. אגב, בעיניי, תומר חמד במשחק מול בני ריינה היה נקודת האור, הוא היחיד ש... אם שמת לב, ניסה להעיר את האנשים, את הקהל, את השחקנים. התחיל לזעזע רב עם שחקני הגנה בכוונה כדי להדליק אותם במרחב. כן. הוא ניסה לעשות את זה. אבל תומר חמד, הוא לא החלוץ. הוא לא צריך גם לעשות את זה. הוא לא החלוץ שיעזור לך. נכון. כן, והוא לא גם שחקן הרכבי שמתאים לדעתי, שהיה צריך להגיע ולהיות השובר שוויון של מכבי חיפה בעומק, בסגל. לא ש... תראה, אם מסתכלים שנייה על מכבי תל אביב, גם מכבי תל אביב הביאה את השחקן הזה שבקושי משחק הנרי אדו. כן, אבל יש להם את ערן זהבי, מה שלך אין. ערן זהבי... זה השובר שוויון, כמובן. עומר אצילי היה שווה ערך לערן זהבי, בעונה שהוא היה פה. הרי ע אין לך את זה. זה הבעיה, נכון. וכולם חשבו שהעונה הזאת זה המספרים התחלק, מס... התחלקו בין שרי לבין ס... סבא, חזיזה וזה, אבל זה לא גם כל... אין לך כל... את סבא. גם... וגם אין לך את חזיזה. אין לך את חזיזה, אין, חזיזה. אין, חזיזה. חזיזה. אין, אין לך את סבא. אז בוא אחד נסכים, ילד, בוא נסכים, בוא נסכים, בוא, נקח... בוא נעשה כזה דבר. בוא נסכים שאם אנחנו כבר הולכים לקראת, אם אתה רוצה לקרוא לזה ככה, בוא, בוא נקרא לזה ככה, נקרא לילד בשמו כמו שאומרים, ואנחנו כבר הולכים לקראת סיכום עונה, סבבה. אז בוא נעשה את זה ככה, כי ראינו את חזיזה, שג'אבר, שהם נפצעו בזמן הלא מתאים. דין דוד. בטיימינג הכי גרוע, דין דוד שחסר, והוא כבר אה, ישוב או טו אה, שרי שעזב, זה חוסר מזל. אה, גם כל מה שהלך עם בתי הדין, וזה נכון שאסור להתעסק בזה, כמו שאמרת, גם אני נגד זה, לא, כי קבוצת כדורגל צריכה לבוא ולשחק כדורגל, והתעסק בעיקר ולא בטפל. אבל בסופו של דבר, גם זה, אלעד, לא, חשוב להזכיר שזה מוריד. מנטלית את השחקנים לקרקע כי הם לא יודעים בסופו של דבר איך להתמודד מול משהו שנראה גדול עליהם ופייר זה תכלס זה, זה, זה גדול עליהם <אח> והעונה הזאת היא הולכת למה זה ביש מזל כי דווקא העונה כשאתה חוזר מפער של 10 נקודות כשאתה חוזר כשאתה מצמצם את הפער כשאתה נראה יותר טוב עם מכבי תל אביב זה, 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 זה חבל, זה חבל לבעוט בדלי, העייפות, העומס של המשחקים. נכון שזה, אני ואתה ישבנו כאן כמה פעמים, כמה פרקים, ואמרת, ש... אמרת גם במשפט של שלמה שרף, כמדומני, על זה ששחקני גדול נכון, הם לא אמורים לבוא ולהתלונן על עומס ועל העייפות וזה. בסופו של דבר אנחנו יודעים שזה משפיע. דגו, אמר לפני הפגרה, אנחנו משפיע. נחזור, נראה אחרת. מה, אתה באמת נראה אחרת, אבל זוועה יותר. בדיוק, בדיוק, יותר גרוע. הוא לא, הוא לא, הוא לא, לא ציפה שזה מה שיקרה, הוא לא, יכול להיות שהוא לא לקח את זה בחשבון, שהוא לא בא קבוצה כמו בני ריינה, שבאה לשחק כדורגל, והיא באה לשחק כדורגל, והיא הביאה את מכבי חיפה, וחבל מאוד. חבל, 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 שמכבי חיפה נראה כפי, כמו שזה נראה כרגע, נכון לעכשיו, מאבדת את העדיפות למכבי תל אביב, וצריכה צריכה מסלול מחדש, למרות שהעונה עדיין לא נקברה, יש את הגביע נגד נתניה, ערב הגמר, כמובן עוד נדבר על זה, אבל חבל שבמחזור הפתיחה של הפלייאוף העליון, כשהכול עוד פתוח, כביכול, והכול אפשר... זה, אז הכל כבר נסגר. אז הכול כ חבל. טוב, דשנו על מכבי חיפה, נעבור להפועל חיפה. הפועל חיפה, הפסד הכי... לא צפיתי את זה, אתה יודע. הכי פראייר שיש. נקרא להפסד הזה. יותר מזה לא יכול להיות. הפועל באר שבע, בעשרה שחקנים, החל מהדקה השישית. ועדיין הפועל חיפה הפסידה. כי הפועל חיפה לא יודעת מה אתה אומר. דיברנו על זה, דיברנו על זה. האם בפלייאוף העליון היא תצליח? אתה אמרת שהיא קצת עייפה לדעתך, קצת אמרתי שהיא קצת עייפה ואפילו לא נתבייש ל... לקרוא לה בשר התותחים של הפלייאוף, אבל הנה, אתה רואה שלאט לאט זה מתחיל לתת את האותות. לאט לאט, הפועל חיפה לא מצליחה לחבר את אותם אה, אה, הישגים ואותה יכולת מהליגה הסדירה, וחבל מאוד, חבל מאוד שדווקא עכשיו במאני טיים, כשהם יכולים כן לתת אה, פייט להפועל באר שבע, וכן לנסות להשיג את הכרטיס לאירופה בעונה הבאה, Uh, חבל שזה לא קורה, חבל שהם באמת ככה נופלים בדקה ה-90 ומאבדים יתרון, יתרון לטובתם כמובן, אחרי הכרטיס האדום הזה שדיברת עליו של בררו כמדומני uh, וחבל, הפועל חיפה באמת, זה... זה... אני אמרתי לך שהפועל חיפה, נראה לי בפרק הקודם או לפני שני פרקים אמרתי לך שהפועל חיפה לא נראית לי עונה, זה כאילו צד אחד זה, זה... קצת שמח, קצת עצוב כזה, זה הולך לכיוונים כאלה לא, לא ברורים ועכשיו יכול להיות שבפלייאוף, כשאתה כל שבוע, אתה יודע, פוגש הפועל באר שבע, מכבי חיפה דרבי, מכבי תל אביב, יכול להיות שהעייפות תבוא לידי ביטוי, והפועל חיפה זה יכול להיות, אה, סליחה, ספר עם הכרטיס האדום ולא בררו. אה, פשוט בררו, אני רואה אותו הרבה אדומים, הרבה כרטיסים, <laughs> כן, הרבה פאולים. נוצרה לו תדמית אתה אומר. כן, הרבה כרטיסים אדומים, הרבה, לא רק הרבה כרטיסים אדומים, הרבה פאולים, וזה נוצרה תדמית כזאת. בכל מקרה, מה שבאתי להגיד על הפועל חיפה, זה שכל שבוע, שבועיים, אתה יודע, אתה תפגוש את מכבי חיפה דרבי, מכבי תל אביב, באר שבע, זה יהיה לא פשוט, זה יהיה לא קל. העייפות מכריעה כאן, ואני רואה... גם רוני לוי, אתה לא יודע, אתה רואה שהוא כזה לא... לא ממש... לי זה היה נראה כאילו לא ממש חי את המשחק. כאילו, מפסידים, בסדר, אז נפסיד, אז לפחות שלא יהיה... נפסיד בכבוד כזה. אלא אם כן אתה ראיתם משהו אחר ממני, לא, אני לא יודע. לא, הפועל חיפה גם הפסיד אותה במקום השלישי. נכון, כן, נכון לעכשיו, כן. אם בהפועל באר שבע עסקינן, אז הפועל באר שבע גם מסכנת את מכבי חיפה למקום השני. לא נכון. היא ממש צמודה, יחסית. מרחק ניצחון, כמדומני, כאן. כן. איזה... הפועל חיפה כנראה... שבע? כנראה. Uh, מהעונה הזאת, כן, כנראה יכול להיות וחבל. חבל כי, תשמע, קודם כל אין להם ברירה. כי אני, כמו שצפיתי את זה, שאמרתי לך, uh, זה כבר הגיע לשלב של העומס, של השיא, של ה... מבחינת כל הרבדים, כמו שציינו פה כבר, זה, זה, זה כבר הגיע לשלב הזה של, של העייפות. שזה כבר אין כוח וכבר החולשות מתחילות לעשות את שלהן, והנה, בסופו של דבר הפועל חיפה כבר לא יכולה להיות... למרות שאתה יודע, גם בני ריינה, גם סכנין, זה קבוצות פחות או יותר ברמה של, של הפועל חיפה. אבל חבל שהיא לא נאבקת באמת וחושבת בגדול על להיאבק עם באר שבע למקום השלישי, שמוביל בסופו של דבר לאירופה בעונה בו הבאה. בוא, אני אעשה לך סדר בטבלה. במקום הראשון, מכבי תל אביב עם 65 נקודות, מכבי חיפה במקום השני עם 55 נקודות. דיברנו על העשר. כן. הפועל באר שבע, מקום שלישי, 52 נקודות. הפועל חיפה, מקום רביעי, 47 נקודות. מכבי בני ריינה, במקום החמישי, 37 נקודות. בני סכנין, מקום שישי, 33 נקודות. אני ונועלת את הפלייאוף העליון, שבעצם בואו נתמקד בעיקר, כי אנחנו מדברים פה בעיקר על מכבי והפועל חיפה, אז כן, אז, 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 אז באמת uh, מעניין, הולך להיות פלייאוף מעניין. גם בגזרת המקום השלישי, אתה תראה שם היה אף, מאבק מאוד מאוד נוקשה. לדעתי, ככה אני צופה. גביע המדינה, מכבי חיפה, פוגשת ביום רביעי הקרוב את מכבי נתניה, שפיטרה את גיא צרפתי, נפרדו הדרכים. אחרי שלושה חודשים. כן, כן, כן. חבל, זה היה קצר ולא קול. מי שמונה הוא ומיועד... אתה מכיר אותו טוב, נכון? מכיר אותו. די נראינו, כן. מרקו בלבול היקר. מיודענו, מרקו בלבול. שחוזר לאמן בכדורגל הישראלי לאחר הטיול בעולם עם אברהם גרנד בזמביה. כן. מאמן... שמעתי, שמעתי אברהם גרנד? אתה יודע נראה לי כמה שנים לא קראו לו ככה? אברום, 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 אברום. מרקו בלבול מאמן לא מוערך מספיק. לדעתי הוא מאמן מצוין. אנדר מטורף. הוא זה שבנה את התשתית לבכר. ו... הנה, הוא חוזר. Mm -hmm. אני, לא, אני לא מבין את ההחלטה שלו לחזור. זה סיכון של הקריירה, כי אם הוא יראה... <laughs> יש <laughs> סיכוי לא שהוא סיכוי יכול אחרי. לרדת... <laughs> לא, כי יש סיכוי שהוא יוכל לעשות את ההצלחה ולהשאיר את מכבי נתניה, אבל גם יש גם סיכוי שהוא גם לא יצליח, ואז מכבי נתניה תרד, ואז זה גם על שמו. נכון, כן. זה, זה... תשמע, זה סיכון, אבל לא סיכון, כי כמו, שאמר, זה, כמו שאמרת, זה יכול פתאום להשאיר אותם בליגה, ואז זה יתברר כהצלחה. אבל אם חלילה, אתה יודע, במקרה, אנחנו לא מחליטים כמובן לאף קבוצה לרדת ליגה, אבל אם במקרה וזה, ונתניה כן תרד, אז זה יהיה באמת חבל, וכאילו זה יהיה כמו כתם, לא כמו, זה יהיה כתם באמת על הקריירה שלו, קריירת האמון. אני חושב שבלבול יכול כן לאמן קבוצות צמרת בכדורגל הישראלי באופן נחרץ, אני אומר לך את זה. הוא מאמן עם ניסיון, הוא מאמן כריזמטי, מעולה, יש לו... כריזמטי? כן, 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 בוא. כן. כי הוא מצטער אחרת. אז מה, זה יכול להצטער הרבה... אתה זה... זוכר את התקרית עם חזיזה? שחזיזה <שח> הגיע <שח> ללחוץ לו את היד והוא לא שם לב. יכול להיות. אז הוא אמר, אחר <שח> כך הוא שם <שח> לב. כן, הוא תמיד מצטער. כ, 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 לפעמים לא מחובר כזה, אבל זה לא נכון. יכול להיות, אבל זה אבל... לא נכון. אבל... לא, אבל... אבל זה לא נכון, בדיוק. בדיוק. זה רק uh, כלפי חוץ. של... בדיוק. אל תסתכל בקנקן, אלא משל... מה שיהיה בדיוק. אז, אז ההשפעה שלו, בדיוק כמו שאתה אומר, זה ההשפעה שלו, גם אם כלפי חוץ הוא לא נראה, ההשפעה שלו בקבוצה, על הסגל. אין אצלו משחקים, אתה זוכר אפרופו חזיזה, אז הנה, בוא ניתן לך עוד דוגמה עם ירדן שואה, אנחנו זוכרים מה היה בתקופה שלו במכבי חיפה. הוא, להבדיל ממסיידגו, יודע להעמיד את השחקנים במקום. כי אם זה היה קורה בתקופה שלו עם סקסק, היה יושב בספסל, או ביציע. תלוי, מה שהוא היה בוחר, כן. המאמן, אבל היה יושב, לא משחק. נכון. מרקו בלבול, לא פראייר בכלל. לא פראייר בכלל, הוא יודע להחזיק את השחקנים שלו חזק מאוד טוב מאוד. לא משחקים כגון משחקים. כן, ונכון, ומכבי נתניה מגיעה פצועה וחבולה. וואו, ממש פצועה. המפגש הזה מול מכבי חיפה בגביע. הפסידה במחזור האחרון לירושלים, לבית"ר ירושלים. הפסידה, הופסה 3-0. 3-0. נוקאוט. כן, נוקאוט, כמו בסיבוב הראשון, גם כן שהיא קיבלה 3-0 מבית"ר. באמת חבל, חבל שנתניה נראית... אבל אתה יודע מה, זה נראה כאילו מאזני הכוחות השתנו. פתאום, אתה יודע, אחרי שיצחקי הלך לביתר, ואלמוג כהן הגיע, עשה את המעבר מנתניה, לביתר ירושלים, פתאום... זה ניצחון כזה של אי-נעימות כזה, אתה יודע. לפני... רגע, הייתי פה... תראה, אלמוג כהן לא היה אמור להתחיל את ה... מה זה להתחיל? הוא לא היה אמור להיות בעונה הזאת בביתר ירושלים, הוא היה אמור להתחיל רק בעונה הבאה. מהקיץ, נכון, כן. מכורח הנסיבות, זה קרה... אברמוב הזעיק אותו, ביחד עם יצחקי, כרגע זה הולך להם. כרגע זה הולך, הם עושים עבודה טובה כ בואו נראה איך זה הסתיים אבל בארץ, כמו בארץ, אוהבים להגזים, ראיתי יום כותרות, תושינה, דני ביתר, נראה את החיים, יאללה, חלאס, מה אתם... אפשר להגיד את זה עד שלא... לאן עפתם? בדיוק, עד שלא חותמים את העונה הסופית וביתר נשארת, ואז מתחילה עם הצהרת הכוונות לקראת העונה הבאה, ובכלל, לעתיד הרחוק, אז אין מה לדבר בכלל. בואו נחזור שנייה על מכבי נתניה, אז אמרנו, מכבי נתניה מגיעה פצועה חבולה אחרי הדבוסה הזאת, אל הגביע. תשמע, רבע גמר גביע, הכל יכול להיות. אמרתי קודם, אני תמיד חוזר ואומר את זה. לגביע חוקי משלו, כמו שלהדר בחוקי משלו. מכבי חיפה, כמובן, לא שמכבי חיפה מגיעה פחות פצועה וחבולה ממכבי נתניהו. בוא, מכבי חיפה מגיעה בתקופה רעה ואיומה למשחק הזה בגביע, אבל זה משחק שמבין שתי גרועות, אתה יודע, אתה, תצא איזה מישהי, תצא, תצא עולה אני אחת את... לחצי. אנחנו נדבר על זה בפינת ההימורים ממש או כן. אני צופה חיים מאוד קשים למכ בטח ובטח עכשיו עם החלפת המאמן, שבדרך כלל זה נותן אדרנלין לקבוצה, כי השחקנים רוצים להוכיח למאמן החדש. אבל זה לא משנה, בשלושה ימים, ביומיים, סליחה, זה קשה מאוד לשנות את ה... ברור, ברור, לא, אבל אתה עדיין רוצה לרצות את המאמן החדש. לא, ודאי, ודאי. אז זה יהיה קשה מאוד. קשה לדבוע אצבע בתור מאמן ביומיים שאתה בקבוצה, אבל נכון, שחקנים יילחמו בשבילו, זה כן, זה ודאי. זה אין מה להגיד. שוב קופצים לצד האדום של עירנו חיפה. במחזור הבא, נפגש קצוות. מעניין. קצוות? הפועל חיפה... קצוות בשיער אולי, זה לא כזה רחוק, אבל בין שתי הקבוצות, נס לסכנין הפועל חיפה. תשמע, זה משחק... נכנסנו כבר לפנות ההימורים או סתם? לא, אנחנו מכינים כבר את המחזור הבא, חביבי, אנחנו פה חרוצים. או, אז תראה, גם סכנין מגיע... אה, לא יודע, היא נכנסה לפלייאוף הזה לא ממש אה, טוב, אתה יודע, היא הפסידה על מכבי תל אביב. אה, כמובן שאנחנו גם יודעים, אבו יונס, כל מה שקורה שם עם ההחלטה על השער שנפסל וזה, הם עדיין עוסקים בזה, לא יודע, משום מה. מה אתה אומר על זה? <laughs> <laughs> זה בדיחה, כאילו, לא יודע, זה, זה נראה ככה. אני צפיתי בזה <laughs> לא פעם, לא פעמיים. היה מגע, לדעתך? <laughs> אני לא ראיתי. מגע <laughs> של יתוש יותר חזק מהדבר הזה. <laughs> אוקיי, אני לא ראיתי. <laughs> שוב, שוב, <laughs> התגובות שיוצאות אחר כך, מאיגוד השופטים, תרשה לי לא לומר מה שאני חושב, תרשה לי לומר, התגובות האלה לא מכבדות. נכון. ואיך אומרים, השבט אמר את דברו, אנחנו... כן, בדיוק, בדיוק. אז סכנין מגיע, אתה יודע, תכלס, היא מחפשת את הנקודות הראשונות בפלייאוף. ומה טוב יותר מלפגוש את הפועל חיפה עוד בבית, בדוחה, תגיד לי, מה יותר טוב מזה? השאלה אם כן, איך רוני לוי התכונן למשחק הזה, איך הוא יבוא... מה השינויים שהוא מתכנן, אם בכלל... אה, מעניין, מעניין מאוד לראות את, אה, את הפועל חיפה אה, מתכוננת למשחק הזה, וגם מצכנן מצד אחד. בגלל זה אני אמרתי שזה שתי קבוצות שנראות, שנ... אתה יודע, מגיעות אחרי הפסד במחזור הפתיחה של הפלייאוף, וסכנין, אתה יודע, לה... ניצחון כאן יכול לגרום לה לטפס מעלה-מעלה, והפועל חיפה, הפסד יכול לגרום לה לרדת מטה-מטה. <laughs> אז, אז זה, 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 זה תלוי מאוד מה... זה שיר של <laughs> הזמרת ליאורה יצחק, מעלה-מעלה אתה מכיר? כן. עכשיו לקחת. לא, לא, אני תן לשמוע אותו ברדיו גם פעם. אבל כן, מפגש מעניין. מותח, לא יודע עד כמה מותח, הכל תלוי במשחק עצמו, איך הוא התפתח וזה, בוא נראה. משפט אחד על נבחרת ישראל. מי היה מאמן, לדעתך? ברק בכר, רן בן שמעון, רוני לוי. לא, לא נראה לי רוני לוי, לא נראה לי... בן שמעון, בן שמעון מסכן, ראית איזה הפסד בו הדקה ה-90? וואי, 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 כואב עליו. זה עולם הכדורגל. הוא אכזרי. ואם הוא יממן נבחרת ישראל, שיתרגל לחטוף גולים בדקות האחרונות. הוא כבר יממן נבחרת קפריסן, אז ככה שיש לו קצת... כן, נבחרת ישראל יש לה את הקטע הזה לספוג בדקה האחרונה. מה אתה חושב, אם הוא קטן? לדעתי בכר, אני חושב שבכר. בכר? כן, כן, בכר לא יחכה למכה בחיפ ילך על נבחרת ישראל בכל הכוח, כנראה שהוא גם יגיע עם הצוות שלו, גיא צרפתי, וייזינגר, דניה עימבה. יש קטע שאמרו אחרי הפיטורים של... שזה בגלל, שזה... כן, כן, לא, לא, לא. לא, לא. לא. קונספירציה. לא חושב. קונספירציה, נכון. אז אנחנו... אני באופן אישי חושב שברק בכר ילך לנבחרת. הג'וב הזה מתאים לו, יושב עליו, הוא בהחלט ראוי לרשת את המשרה ואת התפקיד. פינת ההימורים, מכבי נתניה מתארחת בסמי עופר אצל מכבי חיפה, רבע גמר גביע המדינה. התוצאה שלי היא 2-1 למכבי נתניה. מכבי חיפה מודחת מהגביע, היא ממש לא קבוצת גביע טיפוסית. אתה יודע מה? אני אלך איתך יותר רחוק. וגם אם מכבי חיפה תדיח את מכבי נתניה, יגיע חצי גמר, אם המזל שלה היא תקבל את מכבי תל אביב והפועל באר שבע, תפסיד. גמר רגע, היא לא תגיד. אז רגע, חוף דד או חוף כאמל? מה שאתה רוצה, <laughs> אני גם מזמין אותם לקפה ומאפה. <laughs> יאללה. הנה, הנה, אם אני טועה... ומכבי חיפה תיקח את הגביע? כן. אתה, אני, פותחים שולחן איפה שאתה רוצה, אני מזמין. מקווה ששמעת את זה, איתן שיפר. יאללה, אתה חושב שמכבי חיפה תיקח את הגביע? את הגביע? אתה יודע מה, בשביל ההתערבות, כאן. יאללה. בני סכנין הפ... אה, רגע, התוצאה שלך, רגע, מה התוצאה? כי אתה אומר שהיא תעבור כבר, אתה לבד. היא תעבור, כן, אז מה? איך היא תעבור? איך היא תעבור? 1-0 קטן, את נתניה, 1-0 קטן, וגדול שעובר, והלאה לשלב הבא לחצ בני סכנין, הפועל חיפה. כן, זה חזרה שנייה לליגה, ליגת העל. בני סכנין, הפועל חיפה, זה מעניין. אתה יודע, אני לא רואה את... בני סכנין מפסידה פעם שנייה ברציפות, אבל מצד שני גם לא רואה את הפועל חיפה. בני סכנין שיחקה? לא, כזה טוב מול מכבי תל אביב, אבל... אבל זה, להמוד... זה גרוע, בדיוק, yeah. ידע לעמוד השוער ו... היה איש המשחק של בני סכנין. נכון, הבונאל, כן. מה התוצאה? מעניין. אני הולך עוד, עם עוד 1-0, הפעם לסכנין. אני חושב שבאמת הפועל חיפה... אני איתך אגב, 1-0. 1-0. אני אגיד לך גם למה. אני חושב שהפועל חיפה לא מצליחה בדרבי הזה, בפלייאוף הזה, להביא את עצמה לידי ביטוי ויותר מסוגה כזה. זו תחושה שלי. אוקיי, נחיה ונראה. מכבי חיפה, במחזור הבא תפגוש את מכבי תל אביב, אבל חכי, יש לה גביע. עוד נעסוק בכך. ודאי. אלמוג, נעמת לי מאוד כמו תמיד. כנען. תודה רבה. תודה לך. נודה גם לטכנן איתן שיפר, אנחנו okay, נאחל ונייחל לכך שהחטופים יחזרו הביתה עוד היום. אמן ואמן. שהפצועים והפצועות יהיו בריאים ושלמים. אמן. שיחלימו כמה שיותר מהר. תודה רבה לכם על ההאזנה לא מובן מאליו. תודה רבה. ביי ביי.